העבודה עם קבוצה, שזה משהו שיותר אצלי יש בקורס שלי, עבודת צוות, עבודה על קולנוע קבוצתי, ואני חושב שאני משתדל להביא יותר את הדברים, את הרבדים הנוספים של הוידאותרפיה. זאת אומרת, מעבר לסרט, מעבר לתסריט, מעבר לעשייה, את ה... איך לגעת באנשים, אני מנסה לה... אני נורא משתדל כאילו להביא איך לתפוס את האנשים, איך להגיע לכל אחד בסרט, לכל אחד בצוות.